על בגד חדש, אנחנו נמנעים, טלית חדשה, בגד חדש, לא מברכים שהחיינו. תדעו, בגד חדש, צריך לברך שהחיינו גם מכנסיים, גם על חוצה לבן. שבוע אמרתי את זה לאיזה בחור אחד, שאמרתי, היה לבש מכנסיים, נותן בידי צרות, כמו טרניק, משהו כזה. אמרתי, למה אתה מבין דבר כזה? מה שבמחצה שבן תורה תיבש. הלך וכשמע בקולי, קנה מכנסיים טובות, רחבות, כמו של חכמים, קנה. שחיינו, אתה כן, לא עכשיו, זה בין המצרים רבי שחיינו, אבל לפני בין המצרים, לפני 17 בתמוז, כן, או אחרי שעה באב, כן, מברכים שחיינו על מכנסיים חדשות, הוא נהנה מחוצה של בן תורה, יבחו, זה שחיינו, וכן חולצה, לא משנה איזה צבע, לבש חולצה חדשה, יברך שחיינו, קונה מגבעת חדשה, יברך שחיינו, כיפה, לא מברכים שחיינו, גרביים, לבנים, לא מברכים שחיינו, אבל תלית קטן, חדש, מברכים עליה שחיינו, כל שכן תלית גדול, מברכים עליה שחיינו, אדם שמח בבגד הזה. בבין המצרים, הבגד חדש לא בשבתות, לא בחול, לא לברך. על פרי חדש, שזיפי מישמיש, דבר חדש, מברכים שחיינו בשבתות שבינתיים. ואם טעה וברך העץ ממי החול, השבוע הזה, יברך גם כשחיינו. אסמוך על המהרי, על הגרא, על תורי זהב, מה שאמרתי. יש ביוסף אומץ וסימן נון וב, מרן החידה מספר שמערכו אכל פרי חדש בין המצרים וברך שחיינו. הוא תמה עליו, הרי לפי המערכו, לפי אריזל, לפי רבנו אריזל, מובן בשער הכוונות, אסור לברך שחיינו גם בשבתות שבינתיים. הוא לא מחלק משבת ליום חול, בין המצרים לא מברכים שחיינו. ומערכו הוא תמידו של אריזל. עושה בכל כמו אריזל. אז איך הוא עשה נגד רבנו אריזל? אז הוא יישב, אולי זה היה בשבת, אולי הכריחו אותו חכמי הדור, שם כתוב בסיפור, מעשה שהיה, שהפצירו בו חכמי הדור. אז לא נעים לו מהם, ברך שחיינו, אבל איך לא נעים? מה זה לא נעים? אם לפי רבו אריזל עשו, אז הוא מיישב כמה יישובים. אחד השבים שלוש, זה היה בשבת. בשבת נראה לזה מיותר. תראו, יוסף אומץ, את המרן החידה, בסימן נונבר. לכן המסקנה, פרי חדש, שבתות שבינתיים מותר. בגד חדש, כל השבועיים האלו, בין המצרים, לא מכירים את זה שהחיינו. ברוך הנה, למה, אמן ואמן.